צהריים טובים, יום שלישי, אני מצטער שזה מגיע בשעה כל כך מאוחרת. פשוט לא הרגשתי טוב ולא יכלתי ביממה האחרונה להקליט. אתה תהיה על ביתי, אומר פרעה ליוסף, ועל פיך יישק כל עמי. שואל הרב הירש, בשום מקום אין אנחנו מוצאים נשיקת פה כסימן הכנעה. מצאנו אמנם זריקה סמלית של נשיקת יד. אך בשום מקום אין נשק על פה, ביטוי לנשיקה. לפיכך יש להעדיף בהחלט, עוד שאנחנו יודעים שיש נשיקות בפה, אבל טוב, זה מה שהוא אומר, לפיכך יש להעדיף בהחלט את התפיסה האחרת של נשק, מלשון נשק שלנו, להזדיין בתחמושת. הוראת היסוד, חדירה הדדית באורח ידידותי. נשיקה ביחס לאיבה. קרב כנראה תגרת ידיים והכנות לכך להזדיין נמצא פירושו כאן. על פיך הזדיין עמי כנגד האויב המסתער, הרעב. הביטוי הקולע ביותר, שכן כפי הנראה מישעיהו נשק מורה על מחסן של כלי נשק. תחילה הוא מפקיד אותו על ביתו ואחר כך ממנה אותו על תקנת הציבור. בעצם מה שהוא אומר זה שכאילו הוא הופך להיות סוג של שר לביטחון לאומי, שהוא זה שהופך להיות אחראי חלוקת הנשק לאנשים השונים. בהמשך, מספר את התורה על השם המיוחד שהוא קרא ליוסף, צופנת פענח, בעיקר פרעה שם יוסף, צופנת פענח. אם נבקש הקבלות למילים אלה שהן מצריות כנראה, נמצא לצופנת, צופן, תמן. אך לפענח נמצא אולי רק פנח, בלשון חז"ל, לשמור, לנצור. ויהיה פירושו לפי זה, מי שצפונות תמונות עמו. כלומר, מי שניתן לו המפתח לסודות נעלמים. אנחנו יודעים היום, בעברית מודרנית, צופנת פענח, מפענח, זה אדם שחושף סודות, חושף את הדברים הנסתרים. היה זה חלק ממינויו של יוסף שישא אישה. רק אחר כך הוא יצא לתפקידו. נראה כי במדינת פרעה היה איש בלא אישה, רק איש למחצה. המשימה שהוטלה על יוסף דרשה אדם שלם. גם היום, אומר הרב הירש על ימינו, אין ההכרה העממית רוכשת אמון מלא לרווק. כי הוא נראה פחות אחראי, פחות מחויב. נוסיף כי התפקיד שהוטל על יוסף יקודם בייחוד אם גם לא יהיו בית או משפחה. אם יבין העם להגביל את צריכתו בשבע שנות השפע, יספיק היבוא ל-35 שנה. לעומת זאת, בזבוז בלתי מרוסן יביא אותם למות ברעב. על יוסף הוטל לבצע את הפיקוח הטוב ההכרחי. ההשפעה הטובה ביותר תצא מדוגמתו הוא. אם הוא הראשון במדינה, ידגים לכולם את הליכות של פשטות בבית ובמשפחה. אבל לשם כך הוא זקוק לבית ומשפחה. לשם כך נדרשה לו אישה. האדם הבודד שאין לו בית ומשפחה, אינו קשור קשר אמיץ עם צורכי הכלל ודאגותיו. אך ביותו מטופל באישה ובנים, ולו יהיה גם קיסר או מלך, הרי שותף לדאגת הציבור, הציבור הוא מבין לרוחו. יש כאן וורט נפלא לזה שהתורה מספרת. אני פרעה, בלעדיך לא ירים איש את ידו, ויקרא פרעה שם יוסף צופנת פענח, וייתן לו את אסנת בת פוטיפר. זאת אומרת, זה נראה כמעט כאילו הוא לא שאל אותו בכלל אם הוא רוצה להתחתן, אם הוא לא רוצה להתחתן. אלא הוא הכריח אותו, והרב הירש מסביר למה. מקסים, הסבר יפה מאוד. ויצבור בר, ככל הים הרבה מאוד. הוא קנה את אוכל שדה של כל עיר, ושמר אותו כרכוש המדינה. ואחר כך, בעת המצוקה, חזר ומחר אותו לבני העיר. בדרך זו, השיג קימוץ נכון. אדם נוהג חיסכון במה שהוא קונה מכספו, אך הוא מזלזל במה שהוא מקבל מתנה. לא שלא היה מספר, כתוב כי אין מספר. יש אמנם תפיסה רוצה לייחס לזמן העתיק, ובייחוד לזמן התנך, כל חוסר יש הילדותי. בין השאר גם כן,
שיכלו למנות רק עד מספר ידוע, נניח יכלו לספור עד 1,000, עד 2,000, עד מיליון. אכן זה לחוסר מחשבה. משעה שהיו להם שמות לאחד, 10, 100, 1,000 ואף ל-10,000, הרי יכלו לחבר כל גודל מספרי עד לאינסוף. כמו כן ריבו ורבבה אינם ריבוי בלתי קבוע, אלא מספר מדויק בהחלט. כן, ודאי שהם ידעו לספור. אם בכל זאת אומר כאן כי אין מספר, יש לזכור, כמובן יש גבול לכוח התיאור. התיאור אינו מבחין בין 3 מיליארד לשלושה מיליארד 155 מיליון. יכולים אנחנו למנות אותם, אך אין בידינו לתאר אותם. זאת אומרת, יש איזשהו שלב שבו המספר הופך להיות חסר משמעות, וזה הכוונה. שלום, שלום.